מה קורה, עניקים, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, יש לי שתי הודעות להודיע לכם. ביום רביעי הקרוב, ברביעי לרביעי, בשעה 5, אני ועוד 3 חברות שלי, טל ביוטי, טל פרי ועמנואל לוי, אנחנו הולכות לעשות לכם מפגש. אני סופר דופר מתרגשת, כי אני יודעת כמה אתם חיכיתם לזה, ואני מניחה לכם שאני חיכיתי לזה אפילו עוד יותר. אז אני סופר מתרגשת שהמפגש הזה הולך להיות. הוא הולך להיות בקניון ג'י בכפר סבא, בשעה 5, כמו שאמרתי. הולך להיות תמונות, צילומים, מגנטים, פרסים, הגרלות. תרשמו לי בתגובות אם אתם מתכוונים להגיד. ודבר שני, היום, בדיוק היום, כשאני מעלה את הסרטון הזה, אני משתחררת מצה"ל. אתם בעצם מכירים אותי עוד לפני שהייתי בצה"ל, וכשהתגייסתי וכל התהליך, והיום בעצם אני הולכת להיות משוחררת, ואין לכם מושג כמה אני מרגשת, אני חיכיתי לרגע הזה כל כך הרבה זמן. ולכבוד זה אני רוצה לעשות לכם הגרלה. אז אם בסרטון הזה הולך להיות 1,000 לייקים, ההגרלה תעלה מהר יותר, וזה הולכת להיות אחת ההגרלות הכי שוות שאי פעם ראיתם. אז בסרטון של היום אני הולכת להראות לכם את כל הדברים שקניתי מארצות הברית. כמו שאתם יודעים, המשפחה שלי גרה בארצות הברית, ולכן לפעמים אני טסה ואני עושה קצת קניות פה ושם. והיום החלטתי להראות לכם את כל הדברים שקניתי, או לפחות את רובם, כי אם אני אראה לכם את הכל, הסרטון הזה לא ייגמר לעולם. הפעם אני רציתי ללכת על קניות קצת יותר איכותיות מאשר כמות מטורפת. אז החנות הראשונה זה קלווין קליין. אין לי הרבה בגדים של קלווין קליין, אבל כל פעם שאני רואה את הפרסומות שלהם או את הדוגמניות, אני כולי כזה, אז עשיתי שם קצת קנייה. הדבר הראשון זה החגורה הזו. ממש רציתי חגורה של גוצ'י, אבל אני לא אשלם עליה $450. החלטתי שאני אקנה חגורה שווה, אבל שעולה קצת פחות, אז קניתי את החגורה הזו. קניתי את המכנס הזה, שזה פשוט מכנס שחור מחויב. והדבר הבא זה טייץ לספורט. שחור, ויש לו פסים שהם גם הולוגרפיים וגם כחולים, ואני ממש ממש אוהבת אותו, הוא ממש ממש נוח, והוא מחזיק כזה מצוין, כמו שאני אוהבת בריצות. אז החנות הבאה, זה בעצם החנות הכי אהובה עליי בעולם, זה Urban Outfitters. מה שקניתי שם זה המכנס הזה, זה מכנס שהוא פשוט מתרחב למטה, והוא בסגנון מומג'י. אני חושבת שהוא פשוט יושב עליי מדהים, ואני חושבת שהוא יושב על רוב הנשים באמת באמת בצורה מדהימה. החנות הבאה זה Free People. זה חנות שהיא סופר דופר יקרה, אבל פשוט לא יכולתי לא להיכנס אליה. גם נכנסתי לסניף הגדול של Times Square. האמת שרציתי לקנות את כל החנות, אבל התפשרתי רק על מוצר אחד. זו החולצה הזו, שזו חולצה שקופה. כמו שאתם יודעים, אני ממש ממש אוהבת את הסטייל הזה של חולצות כאלה שקופות ממש יפות. ומתחת לזה איזשהו טופ שהוא ממש יפה, וביחד זה באמת אחד הסטייל האהובים עליי. החנות הבאה זה אנתרופולוגי. כל החנויות האלה, Urban Outfitters, אנתרופולוגי, Free People, זה חנויות שהם כאילו מישהו קרא את המחשבות שלי ושם אותם בחנות, רק ששכח את המחיר, כי המחירים שם באמת נורא יקרים. קניתי את האוברול הזה, הוא אוברול ממש ממש יפה, יש לו דיטיילס כאלה כמו תחרה, באמת באמת יפה. מ-JCPenney קניתי את החולצה הזו. מברנדי מלוויל, שלאחרונה הם נורא מאכזבים אותי, אבל עדיין הצלחתי להוציא שם בכסף. קניתי את הגופיית סטרפלס הזו, טוב גם בלבן וגם באדום. קניתי משם את החצי ג'ינס הלבנה הזו, וקניתי משם גם את החגורה הזו. הדבר הבא זה האוברול הזה, כאילו אוברול חור קלאסי, אבל עם הרבה נגיעות כאלה, כל מיני מקומות, ואני ממש ממש אוהבת. מיוניקלו קניתי פשוט חולצה לבנה מכופתרת. קניתי את העליונית הזו. נעבור לנעליים. הזוג הראשון שקניתי זה הנעליים האלה, שהם מווינס קמוטו. הזוג השני שקניתי, והוא מ-Nine West, קניתי את הנעליים האלה, מגפונים כאלה לבנות. והזוג האחר זה מגפונים כאלה, מגפונים פשוט עם ולווט. הפלטה הזו של Urban Decay, ריסטן לין. ככה הפלטה נראית, היא ממש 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 יפה. מבחינת דברים לחדר, כמו שאתם מכירים אותי, אני יכולה לקנות על כל מיני שטויות, וקניתי המון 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 שטויות. קניתי מחבת. אבל אני לא אראה לכם את זה, כי באמת הסרטון לא ייגמר. אני אראה לכם שני דברים שאני קניתי, שאני ממש ממש אהבתי עליהם. הדבר הראשון זה צמח כזה, שהוא בצורת פיל. הדבר הבא זה הנר הזה. והדבר האחרון זה הכדור גלובל הזה. זה פשוט מטורף מכמה שהוא יפה. וזהו חברים, זה היה כל הסרטון. אני מקווה שלא חפרתי לכם יותר מדי, וחשוב לי להדגיש שהסרטון הזה לא מיועד בשביל לגרום לאף אחד לקנא, ולא נועד בשביל להשוויץ ולא כלום, אלא פשוט כי אני יודעת כמה אתם אוהבים את הסרטונים האלה. זה נותן לכם באמת השראה, וזה ממש ממש כיף לי לדעת. אני אוהבת אתכם על המון המון. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לי לייק ולהירשם לערוץ שלי, אני קים, למי שלא יודע. אגב, תרשמו לי למטה את כל הסרטונים שהייתם רוצים לראות עכשיו כשאני אהיה משוחררת. אז אני אוהבת אתכם המון, ואני אפגש בסרטון הבא. ביי!